פרופסור אלי זומר. אני אדבר מכאן, כי אני יודע שיש לי 10 דקות, אז אני בדרך כלל אדבר בלי דפים, אבל ב10 דקות אני כתבתי את הדברים. אגב, חשוב שאנשים ידעו, זה לא הוצג למען גילוי נאות, שדוקטור קאמפף שרף הייתה עדה מטעם ההגנה במשפט הזה, ואני הייתי עד מטעם התביעה. אוקיי, אז איך ניתן ב10 דקות לפרוס משנה סדורה ולתקן מה שאני חושב שהן הרבה טעויות ביחס לאופן שבו הוצג המשפט הזה ואיכשהו הוצג בתקשורת? אפילו אם לוקחים את הפתיח, פתיח ההזמנה ליום העיון, כתוב שבהיותה ילדה, לאחר שזיכרונות ילדותה מוקדמת צפו בעקבות חלום שחלמה בבגרותה, וכמובן הכינוי הפופולרי זה החולמת, משפט החולמת, אבל מי שמכיר את תיק הראיות יודע שלא בגלל החלום היא הורשעה, ושהיו הרבה ראיות אחרות שם. למתלוננת היו רסיסי זיכרונות מתועדים ותהיות מתועדות ביחס למה שאבא שלה עשה לה לאורך כל החיים שלה. אגב, בעניין של חלומות והאם חלום הוא מציאות או לא, אלה מכם שמכירים לומדים פסיכולוגיה ואולי גם מתוך ההשכלה הכללית שלכם, אתם יודעים שיש מה שנקרא סיוטי לילה בטראומה, סיוטים פוסט-טראומטיים. הסיוטים הפוסט-טראומטיים מופיעים בזמן שינה, הם חלום לכל דבר, אבל הם לא מייצגים, למשל חייל שחולם סיוטי לילה על טראומה שלו, הוא לא חולם שאבא שלו אונס אותו, הוא חולם על קרבות, הוא חולם את האירועים שהוא חווה, שחוזרים שוב ושוב וממענים להיטמע בהכרה שלו. וגם ילדות שעוברות גילוי עריות, בחלומות שלהן אין סיפורי קרבות וקרבות שריון, לחלומות הם קשורים לסיוטים שמהווים חלק מהתסמינים הפולשניים של PTSD, של הפלישה של אל תוך ההכרה המודעת של חומר שלא עובד לעולם. כך שלחלום יש משמעות בסיטואציות, בתסמונות מסוימות כמו ב-PTSD. עוד אם לתקן אי-דיוקים, ושוב אני לא רוצה לרדת פה על אף אחד, אבל זה מראה איך הדברים שהם כל כך חשובים לפעמים לוקים באי-דיוק, כולל גם בפתיח ליום העיון הזה. כתוב שהיה התעורר פולמוס חריף בקרב משפטים ובציבור הרחב, ומדענים מתחום חקר המוח, שמעטים שם היו מחקר המוח אם בכלל, ב-47 שפרסמו את גילוי הדעת, יצאו כנגד ההסתמכות על זיכרון המודחק כראיה קלילה בבית המשפט, בטענה כי אין ביסוס מחקרי לאמיתותה של תופעת הזיכרון המודחק, ומנגד טענו מטפלים בהסתמכה מהניסיון קליני, וזה עוד פעם שגיאה. היו 105 מטובי חוקרי הטראומה בעולם, מסטנפורד והרווארד ומטובי, וגם ביניהם גם קלינאים ידועי שם, שחתמו על גילוי דעת מתמך ראיות מדעיות, שתומך בקבילות של זיכרון מודחק ששוחזר כראיה בבית המשפט. אז כלומר, מה שאני אומר, אני פה בזמן מאוד קצר אנסה לעשות קצת סדר. המפקפקים בתוקף של זיכרונות טראומה מודחקים, מה שמטריד אותם זה שבעקבות תלונות שווא יבואו הרשעות שווא, ובמדע אנחנו קוראים לדבר הזה false positive, וזו באמת בעיה שאין לי שום חלקי דעות שצריך לעמול קשה כדי למגר אותה. זה עיוותים, ויש מעריכים את השכיחות שלה של 4% מכלל ההרשעות. זה המון, לדעתי. אין אמנם ראיות של תלונות שווא והרשעות שווא, בעבירות מין בכלל ובעבירות מין במשפחה בפרט, הן שכיחות יותר בהשוואה נניח לעבירות אחרות, אבל עיוות דין הוא בוודאי בעיה שמוצדק לעשות בגינה ימינו כמו היום הזה. הטעות האחרת במדע היא טעות של false negative. זאת אומרת, שאנחנו אומרים שמשהו לא קרה כשהוא קרה באמת. נתונים פורנזיים מארצות הברית ביחס לאונס של בגירות מראה לנו שמתוך 100 מעשי אונס, 32 ידווחו למשטרה, 7 יועילו למעצר, 3 יופנו לפרקליטות, 2 יביאו להרשעה. מחקר אפידמיולוגי שעשו שני פרופסורים מהאוניברסיטה שאני מלמד בה,
פורסם לאחרונה, מראה שב-2012 דיווחו לעובדים סוציאליים לחוק נוער 48,992 ילדים בגין חשד להתעללות והזנחה. זאת אומרת, פה מדובר ב-1.9% מכלל הילדים בישראל. אבל במחקר שלהם, מה שהם עשו, זה מחקר אפידמיולוגי, הם הלכו מכיתה לכיתה, מילד לילד, ושאלו שאלות שעברו כמובן את ועדות האתיקה כדי לברר האם מישהו נגע בהם בצורה לא מותאמת. והם מצאו ממצא מדהים ש-48.5% מכלל הילדים דיווחו לחוקרים האלה שהם נפגעו מהתעללות ופגיעה. כלומר, פחות מ-4% מהילדים שנפגעו מינית מדווחים לרשויות. ואם אני עושה אקסטרפולציה מהנתונים האלה על אחוז הרשעות אונס בבגירים, אנחנו יכולים להניח שאחוזים מיקרוסקופיים, פרומילים, בודדים, מכלל הפוגעים בילדים מגיעים בכלל לבתי המשפט. ואת זה אני מכיר גם מהקליניקה, כמוך. אני לא מעודד אנשים ללכת למשפט. אני מטפל 25 שנה בקורבנות גילוי עריות, אף פעם, אף אחד מהמטופלות שלי לא הלכה למשפט. הם רוצות להחלים. אגב, בניגוד למה שאמר פרופסור גוטשטיין, הזיכרונות שלהם מתפתחים לאט לאט, לא בבת אחת. לאט לאט בטיפול, כי זה מאוד מפחיד להיזכר בדברים האלה. כלומר, הבעיה האמיתית שצריכה להטריד אותנו, לדעתי, היא הבעיה של הפספוסים, של ה-false negatives. זה נושא שעליו צריך לעשות ימינו. איך אנחנו מפספסים את רוב האנסים, את רוב מגלי העריות? אז אחת הסיבות לזה היא משום שהקורבנות מפחדות מאוד להיכנס לתהליך כזה של פיקפוקים ולעג וצינות. בואו נשוב למשפט בן שמואל ועל המחלוקת. מה טענו 47 הפסיכולוגים שגרסו שלזיכרונות טראומה מודחקים אין קבילות משפטית? טענה אחת שלהם קבעה שאין ראיות שניתן לעבור התעללות בילדות ואחר כך לא לזכור אותה במשך תקופה ארוכה. זאת אומרת, אין דבר, זה לא תקף זיכרון מודחק, אין דבר כזה. הרגל השנייה של הטענה שלהם הייתה שזיכרון טראומה שעולה לאחר תקופת שכחה והמצוקה שקשורה בזיכרון כזה הוא ככל הנראה תסמונת של זיכרון כזה, false memory syndrome. כלומר, זיכרון משוחזר, recovered memory, הוא מפוקפק באמינותו. עכשיו, מה אומר המדע? ובכן, הקשר בין טראומה לדיסוציאציה, שזה נתק ופונקציות מנטליות שונות, כולל נתק מהזיכרון, והקשר הספציפי בין טראומה לבין אמנזיה דיסוציאטיבית, שזה המונח המדעי לזיכרון מודחק, תועד אין ספור פעמים בספרות המחקרית, והמדע הוא חד משמעי בעניין הזה. חשיפה למצבי טראומה קשים מנסו, יוצרת שיבושים בחוויה הפסיכולוגית האינטגרטיבית, וזה יכול לבוא לידי ביטוי גם במידור של הזיכרון המאיים אל מחוץ להכרה המודעת. חלות, זה אין על זה עוררין. רואים את זה אצל גברים משוחררי מלחמות, כמו בסרט האוטוביוגרפי בלסים בשיר, והתופעה היא חלק מקריטריוני האבחון של PTSD. חלק מהקריטריון של PTSD זה אמנזיה, דיסוציאטיבית. יתרה מכך, עושר הראיות בדבר הקשר בין טראומה לדיסוציאציה הביא להוספת תת סוג דיסוציאטיבי ל-PTSD ב-DSM-5. במגדירים הפסיכיאטרים, המקום של דיסוציאציה, זה שזוכה ללעג ולפקפוק, הולך וגדל בגלל עושר המדע שתומך בזה. עכשיו, מאחר ויש הרבה יותר נפגעות ניצול מיני מאשר נפגעים, שתי דקות בלבד, ומאחר ורוב הפוגעים הם גברים, לי הולך השעה שהטענות האלה יש בהם איזו מידה של מיזוגניות. בכל אופן, יש עוד טענה שאין לסמוך על התוקף של זיכרונות ששוחזרו לאחר שכחה. זו טענה מוזרה בעיניי, משום שלדעתי אנחנו כל הזמן עוסקים בשליפת זיכרונות לא נגישים. לא זכרנו איפה שמנו את המפתחות, יש לנו אז אמנזיה לגבי איפה המפתחות, אנחנו חוזרים לחדר, בו חשבנו על זה לאחרונה, יש רמזי שליפה שונים, אנחנו אחר כך נזכרים איפה שמנו את המפתחות. ואז יש לנו זיכרון משוחזר. זה עניין של רצף.
פה לא מדובר בתאומות, אבל כל הזמן אנחנו עוסקים בשחזור של זיכרונות. אז חלק מהזיכרונות המשוחזרים הם שגויים, וחלק הם, יש בהם טעויות וחלק לא, אבל אין הבדל, המדע לא מראה לנו על ההבדל בתוקף הזה ובאיכות הזיכרון, בין זיכרון רציף לבין כזה ששוחזר לאחר תקופה של אמנזיה. מה בדבר המחלוקת? המחלוקת שאנחנו מדברים עליו, המחלוקת. ובכן, צדק הדובר הראשון שאמר שלוקח 20 שנה למחלוקות מאמריקה להגיע לכאן, המחלוקת יושבה כבר לפני 20 שנה באמריקה. ישבו מדענים מתחום המוח ומתחום חקר הטראומה וקלינאים במימון נאטו בצרפת ב-96 והוציאו ספר גדול שקוראים לו Recollections of Trauma, Scientific Evidence and Clinical Practice Proceedings of the NATO, וכך וכך. ובעקבות זה, חברים וחברות, כל הארגונים הגדולים, American Psychological Association, ה-ISTSS, International Society for Traumatic Stress Studies, זה ארגון מאוד מחקרי אגב, יצאו בניירות עמדה שבו הם מקבלים את הקבילות של זיכרון מודחק, זיכרון משוחזר, אבל הם אומרים גם שכל זיכרון נטוי להטייה, גם זיכרון רציף, גם זיכרון של טראומה שלא היה רציף. הם גם מציעים קווי הנחיה הללו לנהוג בזהירות כשאנחנו מטפלים ולהשתדל לא להשיא הסעות וסוגסטיות, אלא לאפשר לאנשים לעבור את התהליך באופן, באווירה התומכת של הטיפול כדי שיוכלו להיזכר. היום יש עוד קבוצות מיעוט קטנות שגורסות שכל זיכרון משוחזר הוא אמיתי, יש קבוצות קלינאים מועטות כאלה, ויש קבוצות מיעוט קיצוניות של חוקרים שסוברות שכל זיכרון משוחזר הוא זיכרון כוזב. אגב, זיכרון כוזב, false memory syndrome, לא נכנס לאף מגדיר פסיכיאטרי, אין על זה שום ראיות, זה משהו מפוקפק שלא זוכה לשום מעמד. לסיכום, בעניין בן שמואל, אני גם לא יודע. היה שם, אני רק עד מומחה בפסיכולוגיה. אז בלי לעסוק בשאלות הראייתיות האחרות ומעבר לצורך הלא שונה במחלוקת להרשיע מעבר לספק סביר, אני מברך את בית המשפט על הערכאות השונות שלו והרכיבים השונים שלו, שהבין, כמו שהבין המחוקק הישראלי, שידע תעדיף לזכור או לא לזכור שאבא שלה, שהיא אוהבת ותלויה בו, הוא גם האנס שלה. ושבגלל הסיבות האלה היא תכבוש את הזיכרון ואת העדות שלה במשך שנים רבות. תודה רבה.